אפס וגם החמיץ הפנדל. אלי בלילטי לוקח את כל כדורי הקרן מצד שמאל, גיא דיין לוקח עם רגל שמאל מצד ימין, יופי של הגבהה, ודוד אקווה, דוד אקווה נוגח מהמשקוף פנימה. היה כאן כדור המשך של מתן פלג, ואתם תעזרו לנו אולי בהילוך החוזר לדעת מי זה שבאמת כבש את השער. השחקנים של נוף הגליל ניגשים לדוד אקווה, אלי בלילטי צריך לקבל ממנו את המחמאות, כי בלילטי מתחילת המשחק הוא לטעמי השחקן הטוב ביותר של נוף הגליל, כאילו אומר לאוכנבוים, אני כאן, אני רוצה להמשיך בליגת העל. בלילטי הוא זה שזרים שעזרו מאוד לנוף הגליל. גם פדרו פטרצי. גם פטרצי, פטרצי מתוך השלוש. עכשיו נראה את ההילוך החוזר, נראה מי כובש את... כן, כן, מטר בפנים. הכדור בפנים, על סגירה רע.